הגיטנה רב שבס פרשס בולוק. חז"ל אומרים, מה בין תלמידיו של אברום אביני לתלמידיו של בלעם הרשוע? תלמידיו של אברום אביני עין טובה וריח נמיכה ונפש שפולה, תלמידיו של בלעם הרשוע זה הפוך. מה זה עין טובה? אני אספר סיפור שהיה בעיר הקודש ירושלים ברחוב רפפורט, משפחת פרל. הרבצן פרל חזרה מחוץ לעיר, היא הייתה מאוד עייפה, היא רצתה ללכת לישון, היא רק חיכתה שהבנים יחזרו מהישיבה, הם חזרו ב9:30, והיא רצתה מיד להגיד להם לילה טוב, היא הלכה לישון. היא הולכת לישון, ואז דפקה מישהו בדלת. והם ראו בקוקר הילדים שמי זה? זה איזו אישה מסכנה, פצורת אישה, שיש לה הרבה דרישות גם כשהיא באה. רוצה שאת זה כן רוצה, את זה היא לא רוצה, שכאן יהיה סגור, שכאן יהיה פתוח, לא קל איתה. פצור את המסכנה. אז הם אמרו מיד, לא לפתוח לה את הדלת. אמא רוצה לישון. והאמא שמעה את זה מיד ירדה מהמיטה. אמרה להם, מה זה? כל השנים אני אומר לכם, מה שעושים, מה שיהודי עושה, עושה רק לעצמו. עושים לשני טוב זה רק לעצמו. הם אמרו לה, אבל האמא רוצה לישון. אז היא אמרה, אם אתם רוצים לעזור לי, בואו תעזרו לי להכין לה. מה שיהודי עושה רק לעצמו. והיא ירדה והכינה לה. והיא הייתה שם הרבה זמן ולא היה קל. כשהיא יצאה, היא ברכה אותה שיש מירה על הבית, ברכה סמון נשאר. אחד ברכה ברכת השם. והיא ככה מלווה אותה, אז איזה בת קטנה, היא נכנסה לחדר שינה, והיא יוצאת, היא צועקת לאמא, אמא, יש נחש בחדר. אז האמא צחקה, האמא הרגיעה אותה, זה לא נחש של התאה. אז היא אמרה, אמא, זה נחש, מאיפה את יודעת איך נראה נחש? היא שאלה אותה. היא ראתה לה תמונות, היא אומרת. זה נחש. היא אמרה, זה עכבר, זה לא נחש. אבל היא צעקה, זה נחש, היא שלחה את הבן הגדול שלך להסתכל. הבן הגדול חזר, אמר, אמא, זה נחש? נחש? מגיעת קראו לוחד לחשים, סגרו את הדלת, כולם יצאו מהבית, סגרו חזק את הדלת ויצאו מהבית, קראו ללוחד לחשים, הוא הגיע מיד וכשהוא הגיע כבר היה נחש גדול על כל המיטה של האמא, על כל אורך המיטה נחש גדול, יש כאן תמונה מהנחש, נחש גדול על כל המיטה, ובדקו וראו שזה היה נחש ארסי שרחמון אל אצלן, האם הייתה ישנה שם, מה היה קורה? ממש פירושן של דברים כמו הציפור שהיה אצל בת רבי עקיבא. בת רבי עקיבא, שהנחש כבר היה, אבל האני הציל. האני הציל, רחמון אל אצלן, מה היה קורה אם הייתה ישנת? האני הזאת הצילה אותה. מה שהגמור מספרת, בת רבי עקיבא, שהחויזם בכוחו והם אמרו לו, שבלילה של החתונה היא תלך מהעולם, ובסוף היא הוציאה את הסיכה ואז מת הנחש. למה? כי נתנה אוכל לעני. מה זה כשיהודי עושה לשני? כזה סיפור, צריכים שניים מקרא ואחד תרגום, פעמיים לחזור על זה, ופעם השלישי לתרגם לעצמו, כל אחד בסיפורים שלו. שאכן, מה, כל הזמן דופקים, אני הייתי כאן גמח? מה, כולם דופקים אצלי כאן? ואותו דבר, בחורים עם הסיפור, כל אחד עם הסיפורים שלו, אני תדע שמה שאתה עושה, אתה עושה רק לעצמך, זה עין טובה. השבוע בפר שכתוב קורא שוכב כארי בברוכס, קורא שוכב כארי, אומר החידוש הערים, החוכמה, אתה יודע מה זה אריה? כשהוא שוכב הוא גם אריה. לא רק כשהוא עומד, הוא כשהוא שוכב, שתדע תכונת היסוד של יהודי, אפילו בשעת ירידה, להיות אריה, לא לטעות, לעשות מירידה נפילה. ירדת, נו, אתה יכול לחזור בחזרה. כשאתה שוכב אתה גם אריה. איך אומרים? כתוב הווי קל כנשר. כתוב במשנה, הווי קל כנשר. למה לא כתוב קל כתישו? טישו זה יותר קל. מה התשובה? טישו קל ליפול, נשר קל להתעלות. זה לא חוכמה ליפול, להוריד את האף. החוכמה היא, כשהולך לך קשה, שוכב כארי, תדע להתעלות. אדמו"ר מקרצ'ין, זכרונו לברכה, עלה פעם מהמקווה, נכנס לטיש, אז הוא אמר לציבור, ראיתי שלט במקווה, כתוב שמה, כשאתה יורד מדרגה, ייזהר מהחלקה. ודי למבינים. שיש לך ירידה, תיזהר מחלקה, כל בן אדם יש לו עליות וירידות. אל תדע להתחדש, קורא שוכב כארי, שלא יהיה קל כתישו. קל כנשר, נשר הוא הכבד שבעופות.
הוא קליט להתחדש, להתעלות. הקרלין הזכותו יגן עלינו היה אומר שלימוד הספר אור החיים הקדוש מסוגל לרפואה של למחלות של זמננו. אז אני אגיד וורט של אור החיים הקדוש, השבס דיקה וורט. הוא אומר שכתוב בפוסי כי שיש סיומם אוסו השמס השמיים וסבורץ. הוא אומר למה לא כתוב כי בשיש סיומם? למה כתוב כי שיש סיומם? אומר האור החיים הקדוש שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם על שש ימים. השבת נותן כוח לעוד שש ימים, וככה חוי זה חולי לו כל שבת. העולם עומד שש ימים, כל שבת נותן כוח לעוד שש ימים. אומר האור החיים הקדוש, שבת אחד בלי שומרי שבת, מיד העולם חורף. על פי זה כתוב באקרא דקלה שיוצא על פי זה שאפשר לבטל את כל הדברים הרעים בשבת, כי זה נהיה עולם חדש. זה פירושן של דברים שגימור אומרת כל האומר והיחילי, נעשה שיתף לקודש ברוכי במעשה בראשית. שמעתם כזה דבר? יש כבר בריאה כולה, עכשיו אני יכול להיות שותף? שותפים, שתי השותפים משקיעים ביחד. איך אני יכול עכשיו להיות שותף? כבר יש בריאה כולו. התשובה, זה אומר האור החיים הקדוש, שהיות שעל מבלי שומרי שבת אין עולם, אז אני שותף בפועל, כי אחרת אין עולם, אין עוד שש ימים, אז אני שותף בפועל. נו, שואלים על כל ביזנס, שואלים מישהו, כמה הוא שותף שם בביזנס? מה התשובה? כמה אחוזים הוא השקיע? כמה שאנחנו נשקיע בשבת, ככה נהיה שותפים, ויהיה לנו אור לשש עשי מהמעשה. שבת שלום ומבורך.